גם כי עכשיו, השעה 6:50. טוב, בוקר טוב. אני די בטוח שלבשתי כבר את החולצה הזאת בסרטון הקודם, אבל בסדר, יש משהו שנקרא מכונת כביסה. אז לא לחפור לי בתגובות, אתה לא מנקד את הבגדים, אתה שתוק. קיצור, היום יש לי בית ספר עד 1:30, אחרי זה אני צריך ללכת לתל אביב עם חבר, זהו. מסתבר שיש גשם בסוף, אז מתלבט אם לשים מעיל, כי אני יודע שאיך שאני אצא עם מעיל, יפסק הגשם. יצאנו. טוב, פה כבר הייתי בבית ספר וזה לא כזה מעניין, אז עשיתי מה שעושים בכל בית ספר, לומדים, נהנים, אפילו עשיתי שיעור פרטי לתלמיד בכיתה ז'. הבנת? אני ממש פוחד שאני הולך לאחר, למרות שהרכבת עוד רבע שעה, אבל אני יודע שאני פשוט מרח ולא לעשות כלום. Go, Kylie, go! Good job, Kylie, you're doing amazing! אנחנו עכשיו בדרכנו, פרסה לקנות גומי, אני הולך למצוא גבניות שרי. אתה אומר שזה שווה כל הדובאי הזה? 60 שקל? מה פתאום, לא שווה. שווה, לחיים. יושב אני